היי, קוראים לי אירן, אני מאמנת כושר, יש לי סטודיו ברמת אפעל, והגעתי לאלכס דרך האינסטגרם, לא יודעת איך מישהו העלה אותו לסטורי, ובמקרה באמת באמת ביום של ההרצאה, רציתי מאוד ללכת ולא קניתי כרטיס, אמיתי, שלחתי לו הודעה, והיה כבר סולד אאוט, בכל זאת היה חמוד, שלח לי לינק, אני הולכת גם לסדנת המשך שלו, אני שונאת מכירות, והוא באמת מנגיש את זה הכי סבבה שיש, ומעבר לזה שהוא מנגיש את זה, השיטה שלו, מה שגרם לי להגיע לסדנה שלו, התחברתי לאיך שהוא מדבר, ובסדנה פשוט ממש ממש התחברתי והייתה סדנה מעולה בסדנה הראשונה, וגם הסדנת המשך כאילו הייתה הרבה יותר מפורטת, ואני כבר רואה שיפור מטורף. אני רואה שיפור באיך שאני מדברת בטלפון, באיך שאני ניגשת לשיחה, זה נותן לי הרבה יותר ביטחון. זה משפיע אין ספק מבחינת מכירות, הרבה יותר קל לדבר עם אנשים בטלפון. מצליחה להכיר אותם הרבה יותר ממה איך שדיברתי איתם לפני, שזה היה שיחות מאוד יבשות, ועכשיו באמת סתם נורא דגש על להכיר את הבן אדם בשיחה לפני שאתה בכלל מציג לו את המוצר. וזה הרבה יותר גם נעים לעבוד ככה. בן אדם שמתלבט אם לבוא לסדנה, הייתי אומרת לו שלא יתלבט ושיבוא. קודם כל, אני באמת חושבת שהוא נתן מלא מלא ערך ודברים פרקטיים, כאילו לא סתם רעיונות של תיאוריות ואיך, אלא ממש מה לעשות בשיחה, איך ליישם, ותמיד טוב ללמוד, ואם ללמוד אז ממנו.